אביב לפני חצות, הרוח לא רוצה לנשור, ועל החוט לא מרפה אותי חונקת, בבית קפה בין השכונות עוד לא קיבלו את האורות. על כיסא ישן לבדי יושבת, אני לא בטוח מה לומר, אם כדאי בכלל לגשת לסגת. ורוח באה מן הים, היא משליחה מבט קטן, אותי מזמינה לשבת. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזוז שואלת, כמה בדירה שכורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון הלילה לא המפתחות פותח הדלת, שולחן קטן, שתי כורסאות, שואלת מה תרצה לשתות. אני מרגיש ממש כמו דמות מסרט, שתי כוסות על השולחן, והיא מוזגת ומוזגת אותי גומרת. פותחת עוד יין לבן, זורקת לי חיוך קטן לאט ללב שלי נכנסת. מתלוננת על החום, איזה חום, אולי נזוז שואלת, גרה בדירה